ביום כיפור, היה אצלי פה מייקל גד, שיהיה בריא. תרם יפה, ברוך השם. השם ישמור אותו. קשרתי לרב יגאל במוצאי יום כיפור, אמרתי לו, כבוד הרב, איך היה אצלך? הוא התקשר לרב יגאל, איך היה? וזה אמרתי לו, ברוך השם, היה מצוין. איך היה אצלך? הוא אומר לי, השנה לא... לא היו תורמים. אתה יודע, לא נכנס הרבה כסף. אמרתי לו, אם היה חלש? אמרתי לו, איי, חבל. הוא אומר לי, אין אצל בורא עולם חלש. וואו, אמרתי לו, אהבתי את זה. נהניתי שהוא אמר את זה, מצוין. הייתי איתו בשבת בקיסריה. זה היה בסוכות, מיד אחרי יום כיפור. בא אל איזה בן אדם אחד, אומר, הרב דיבר שם, הרב יגאל דיבר שם בסעודה שלישית. הוא אומר לי, תגיד לי, מה הטלפון שלך? תגיד לי הטלפון שלי. למחרת, שלח לי בבקשה פרטי חשבון בנק של הרב יגאל. שאלתי למזכירה שלו, מה פרטי חשבון בנק של הרב יגאל? שלחה לי, שלחתי לו. הרב יגאל אומר לי, אני רואה את הרב יגאל, הוא נותן אישור למזכירה שלו להעביר 172 בערך 1,000 שקל. וואי, זה סכום. עכשיו אני כל היום, אני יושב מולו, כשאנחנו לומדים, אני רואה את האח שלו מביא לו כל מיני בילים, 300 שקל להעברה, 500,000 להעברה. אני רואה את הסכומים האלה, וואו, זה סכומים גדולים, זה לא סכומים פשוטים, זה כל יום, פח, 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 העברות, צריך להעביר הרבה כסף, קבלנים וזה, שלד, גמר, פנים, כל מיני דברים. אז הוא העביר 172, והיה לו עוד כמה זה, קשיבו טוב. הבחור שולח את צילום מסך, הוא מעביר 180,000 שקל, בום, העברה אחת. אז הוא אומר לי, הבנת מה הפירוש של בורא עולם חלש? אהבתי את זה מאוד. אתה מבין? הוא יכול להתאמץ, מורי ורבותיי, בבקשה מכם, תעזרו לי, תתרמו, אנחנו נוסעים. 100,000, מי רוצה להוסיף? מתחיל להשתולל. בורא עולם מראש, תחלקה, הכל בסדר. בלי מאמץ. טק, בום, לבד, הוא לא דיבר את המילה. זה מראה לנו רק כמה הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. כמה הקדוש ברוך הוא עוטף אותנו באהבה.